שגם השמאל וגם התקשורת, וזה אותו הדבר, מתגייסים למסע ציד אובססיבי נגדי ונגד משפחתי במטרה לבצע הפיכה שלטונית. התקשורת זרה לעם, כמה על השיבושים בשידור. תפסיקו לחשוב שאני טמבל, תגיד די תפסיקו לחשוב שאני טמבל, תגידו למה כל אחד מסביבי כזה למה אנשים מסביבי לא מנסים לפחות לחשוב קצת 9 מתוך 10 חסרי השכלה לגמרי. למה? אנשים שרואים טוב גם ללא משקפיים וללא בעיות עיניים, עיוורים לגמרי, גם הסכומים לעלה, אסור לדבר, כולם מסתכלים עליי כלא נורמלי, חי בתוך תיאוריה קונספירציה, התקשורת זרה לעם, כמה על השיבושים בשידור. מהעוני נורא, סכנת מלחמה והרס מוחלט שלא כך ולא אחרת. כמה על השיבושים בשידור. לא כך ולא אחרת, די תפסיקו לחשוב שאני טמבל, תגידו למה כל אחד מסביבי כזה למה אנשים מסביבי לא מנסים לפחות לחשוב לגמרי. למה? אנשים רואים טוב גם ללא משקפיים וללא בעיניים לגמרי. רק פוליטיקאים יצילו את המדינה מהעוני נורא, סכנת מלחמה והרס מוחלט. יש מאמינים שלא כך ולא אחרת, לא מבינים מי בונה פה את ההרס, מי גונב את 80 אגורות מתוך כל השקל ששייך לאזרח על הדף בשביל לקחת את הכסף שלך מידי הבנק, שודדים אותך בעמלה שעולה כל הזמן, לא דומה לעלייה משכורת ולא לירידה של המחירים במכולת. לא רק פוליטיקאים יצילו את המדינה, לא רק פוליטיקאים יצילו את המדינה. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое, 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 что это такое.